טוב, היי, אני דנה, וזאת אני שני, אני רותם, ואנחנו המעודדות! כל אחת, אני בחרתי את החולצה של גליק. אני קיבלתי את של אפי. אני לקחתי את של דור. כן, אני חושבת שגליק הוא השחקן הכי טוב. דנה, לשלוש. וגליק, זה בשביל... דנה גליק, לשלוש. זה היה הכמעט צהל הכי מרשים שהיה עונה. שנית שרנה, מהקו. קדימה. כמעט. עוד ניסיון? לא נורא! בטח. פה טמפורט בצעד וחצי. יאללה, זה לא עושה צעד וחצי. יאללה, מצוין. יאללה, קלט את הצעד וחצי. יאללה. אחד ברצינות. אוקיי, בואו נעשה קצת פיצ'ר. אחרי כל התלאות והעינויים שעברנו פה, אני חושבת שכולנו מסכימות, שואלים אותה? מסכימות, שנזכה במועדדות של השנה, כי וואו, היה קשה. מגיע לנו, וטרחנו, והגענו לכל המשחקים. והוצאנו את הקול שלנו. אנחנו כבר שעה מצטלמות פה עם הבגדים האלה. שעה מחכה ממש. כן. כאילו, ממש קשה, באמת. איך אתה הולכת לבריכה? כן, זה ישכנע את הקהל לבחור דווקא בכם על פני המעודדות מהקיבוצים האחרים? הכי השקענו, ולא באנו רק למשחקים ב... בזכותנו הפועל דן אלופה. כמה נקודות הייתם שווים לדן בכל משחק? ספרים לפחות. ספרים. לפחות, כן. ומה יהיה שנה הבאה? שנה הבאה זה כבר ליגה א', על מה אתה מדבר, יאנה? דנה, איפה תהיה שנה הבאה? בצבא. אבל אני אמשיך לבוא בסופי שבוע, לא יהיה לי משהו אחר לעשות. ורותם ושני, מה התוכניות שלכם? להמשיך לתמוך בקבוצה? בטח. לנסות לסיים בגרות מלאה. מה יותר חשוב, בגרות מלאה או הפועל דן בכדורסל? הפועל דן בכדורסל, אין ספק. זה מה שרציתי לשמוע. ברור, יאנה. זה הכל השאיפות בחיים, זה... טוב, יופי. קדימה לך. אז תודה רבה לכם, ואני מקווה שיהיה לכם בתיאבון במסעדה. כן, לרותם, שני ודנה. אני גם, היה מפדח, חבר'ה, כאילו. ביי. ביי.